סליחה. סליחה, אתם יכולים בבקשה לתת לי קצת ספייס? ספייס? Give me a break. איזה ספייס יש כבר במדינה הזאת? איזה ספייס? את לא מאמינה כמה החלל דומיננטי בחיים שלנו, וכמה עיסוק בתחומי החלל יש פה בארץ. את יודעת כמה לוויינים כחול לבן מסתובבים ממש עכשיו שם למעלה? באמת? כאן בהרצליה, חבר'ה בגיל שלנו, חוץ מלימודי המתמטיקה, פיזיקה והנדסה, הם גם בונים שני לוויינים כאלה קטנים שישוגרו בקרוב לחלל. בואו אחריי. הלוויין הזה שהם בונים, דוכיפת אחד, ישמש כתחנת ממסר לקליטה ושידור אותות מצוקה מהקרקע ומהים. אתם מאמינים שהדבר הקטן הזה יקיף את כדור הארץ 16 פעמים ביממה בגובה 600 קילומטרים? מעניין איזה מסלול לא יחשב לו. בכל פעם שבתעשיית החלל ממציאים משהו, כמו למשל הניווט הלווייני, החיים שלנו משתנים לגמרי. אני לא יודע איך ההורים שלנו הסתדרו בלי זה עד היום. טלוויזיה בלוויין. מישהו מאיתנו יכול בלי זה? גם טכנולוגיות שמאפשרות למחשב לעבוד מהר יותר. ואפילו החומר שממנו מייצרים את הגשר השקוף לשיניים. גם את הקרית הזאת ייצרו מחומר שפותח בתעשיית החלל. אבל מה, פתאום לישון עכשיו? יש עוד כל כך הרבה פעילויות לנוער שקשורות לחלל. אתם חייבים לראות. חבר'ה כאן עשו לנאסא, סוכנות החלל האמריקאית. הם השתתפו בתכנון ובניית רכב חלל, רקטה ורובוט, במטרה לאסוף נתונים מהמאדים. ביקרנו בנאסא באפריל האחרון, שם למדנו הרבה על לוויינות, על טיסה, על תעופה. עשו לנו מין סיור VIP בכל מיני מקומות בנאסא. לדוגמה ראינו את משגר הלוויינים סאטורן 5, וזה היה חוויה שלא ניתן לתאר, כי הוא כזה גדול ועצום ומרשים, ואתה רואה את כל החלקים הקטנים בפנים, ואני לא חושבת שאני אשכח את החוויה הזאת בחיים. מי יודע, אולי יצא מכאן אילן רמון הבא. איזו התרגשות. חובבי הרדיו בתחנת החלל הזאת יצרו קשר ישיר עם תחנת החלל הבינלאומית. בואו נשמע. CQ, this is 4X-Ray-4, Hotel Sierra Charlie. 4X-Ray-4, Hotel Sierra Charlie. Are you there? Hello, this is 4X-Ray-4, Hotel Sierra Charlie. Hi, my name is Yuval, and my question is, what kind of experiments are you conducting in space? Over. This is November Alpha 1, Sierra, the International Space Station. אנחנו בינתיים ניגש לראות מה קורה עם החללית הכי קטנה שתגיע בקרוב לירח. היזמים הצעירים שותפים לבניית החללית הלא מאוישת, הקטנה ביותר שתגיע ראשונה לירח. יש סיכוי שהם יהיו הראשונים בעולם לעשות זאת, וגם לזכות בפרס של גוגל. כאן בטכנודה יש חבר'ה שעושים תצפיות לילה על כוכבים. תראו כמה כוכבים יש כאן. החבר'ה האלה באים פעם בחודש למקומות חשוכים מאוד ומתצפתים על כוכבים ומטאורים. מה שעוד יפה לראות כאן בעזרת התוכנה הזאת זה כל הנושא של כוכבי לכת. מתברר שכמעט בכל מקום בארץ יש פעילויות העוסקות בחלל. גם אתם יכולים לגעת בזה ולהצליח בגדול. עכשיו אל תגיד אני צריך ספייס, כי החלל נמצא כאן, במרחק נגיעה. נכון. ומי שעבורו השמיים אינם הגבול,
זה הזמן לעסוק בחלל.